לא הבנתי, מה את צריכה בבקשה? מה אני יכול לעזור לך? בת להרוויח, בת לאתגר? כן. באמת? איך הברד הזה, טעים? טעים, טעים. נשלוק, תגידי אם הוא טעים. חזק, שיעלה לך למוח. שיהיה לך בהצלחה. זה האתגר, שימי לב. אני מסדר פה למטה את המגנים. אם סידרתי, כמו שסידרתי למטה, למעלה, הרווחת אייפון 14 פרומקס, שיהיה לך בהצלחה. תן לי רמז. רמז? קודם כל תסדרי אותם. אוקיי. יאללה, בהצלחה שיהיה לך. נו. זהו? כן. את צריכה להפוך או בין זה לזה, או בין זה לזה. את צריכה להפוך בין שתיים, ואת זוכה. רק תהפכי בין שתיים. טוב, נו. יאללה. מזל טוב! כל הכבוד! תראי, זכית. ראית איזה יופי? מזל טוב. תודה. זה, עכשיו אני מביא לך את האייפון 14 פרומקס, סבבה? סבבה. נעים לעשות איתך עסקים. בבקשה, זה הטלפון שזכית בו, 14 פרומקס. וואו, תודה. תתחדשי. מזל טוב, תשמרי עליו, אה? בסדר. אל תשכחי את הברד שלך. ביי, ממי. ביי. ביי.